feel better than I thought I would. I feel better.
Sameah, Hag Sameah. Hope everybody had a nice rest yesterday, Shabbat, first day of Hag. A nice Seder last night. Something meaningful. The ability to go a little deeper into this beautiful Hag. And we're going to begin our second morning of Pesach. On page 99, Modeh Ani, page 2 in Sim Shalom, page 99 in Lev Shalem. Birchot HaShachar, page 10 in Sim Shalom. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan לשכלים ולמלכים בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן חורין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח חיילים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש עלומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם לוקח הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המלכים מצעד לגבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל לגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר ישראל לתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעב כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר חבלי של עיני. דומה מעפעפי ורצו מלפניך רבותיי. ולא תראי ולאחל ולאמירה בעוון ציון. ותננו היום וכל יום לכנו חסד רחמים בעיניך ובעיני קוראינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. May be seated. We continue now with Psalm 30, found on page 121, on page 50 in the middle of the page in Sim Shalom. Recite the Psalm once again, 120. מזמור שלי חנוכת הבית לדוד המלך אדוני כדליתן ולא שימח כאויבי אדוני לא ישיבת אליך תרפאני אדוני זמרו אדוני חסידה ודחיר בערב אמרתי בשבים בלמות לעולם אדוני ברצונך אמרת לי
join to sing the words Elecha Adonai Ekra. Elecha Adonai Ekra Ben Adonai Et Hanan Ma Betza Bet Ami Beriti El Those who are in mourning and those who mark a yahrzeit are now invited to rise. Page 121 is Mourner's Kaddish, as well as on page 52 in Sim Shalom. Those on Zoom are now invited to unmute to say Kaddish. יתקדל ויתקדש שמי רבה. אמן. בעלמא דברה כרותה וימליך מלכותה. בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, לאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומם, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, כל יושבי תבל ואמרו אמן. We all rise, if we are able, page 122 or page 54, Baruch Shema. Baruch Shema Vaya Olam. Baruch Shema Vaya Olam, Baruch Baruch Meshalem Sachar Tov L'Elohim La'ad V'Kiyam Baruch Shema Ha'el Avraham Avram Meshubach Uvar V'Shon Chasidei V'Adam Sidei Ya'lilach Adonai V'Shomot Tefilot V'Gamdila V'Shabecha V'Farach V'Nemnecha V'Nazkir Simcha Malkeinu Eloheinu יחיד חי העולמים, מלך משובח ומפואר על יד שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות. You may be seated. Continue now on page 132, הודו לאדוני כי טוב, 72 in sim shalom.
חסו, כי לעולם חסו, לעולי חמו במדבר, כי לעולם חסו. מלכי מלכים גדולים, כי לעולם חסו. וירח מלכים אדירים, כי לעולם חסדו לציפור מלך האמורי, כי לעולם חסדו ולעוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו. ונתן ארצם לנחלה, כי לעולם חסדו. נחלה לישראל עבדו. כי לעולם חסדו שבשפלנו זכר לנו, כי לעולם חסדו ויפרקנו מצרינו, כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. מוזס ודני נג'לה תלון פרעות, כי לעולם חסדו. Page 136, אשרי יושבי ביתך, page 80 in שים שלום. אשרי יושבי ביתך עוד יללוך סלם. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. תהילה לדוד, ארמים חלואי המלך, ברכה שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך, אבל שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומעלה מאוד, בלי גדולתו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך, גבורותיך יגידו. הדר כבוד תודך, ודברי נפלאותיך שיחה. ועזוז נרותיך יאמר, וגדולתך ספרנה. זכר רב טובך יביאו, ותקתך ירננו. חנון ורחום אדוני, לכפיים גדול חסן. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. ידוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, גבורתך ידברו. הודיע לבני אדם גבורותיו, וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. עיני חולליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בטוב. תיח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. רצון ירב יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיע. שומר אדוני את כל אוהביו, את כל רשעים ישמין. תהילת אדוני ידבר בי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. אנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, הללויה. Page 141 in שים שלום, page 88.
תהלליה, הללויה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ברוך אדוני מציון שוכן ירושלים, הללויה. ברוך אדוני אלוהים, אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו, ברוך שם כבודו לעולם, וימלא כבודו את כל הארץ, אמן ואמן. Continue now on page 145 or 334, נשמת כל חי. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו, ברך כל בשר, תברך תרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם אתה אל, ומבלעדך אין לנו מלך כהן ומושיע. עודה ומציל, מפרנס ומרחם בכל יצרה ותוקה, אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריות אדון, כל תולדות. המעולה ברוב תשבחות, המנהל עולמו בחסד ובריאותה ברחמים, אדוני לא ינום ולא יישן. המעורר ישנים והמקיץ נרדמים, והמסיח אילמים, המטיל אסורים. והסומך נופלים וזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים. אילופינו מלא שירה קיים, שוננו לנק המון גלה בשפתותינו, שבח כרמל חווה רקיע, בינינו מילות קשה בשביל הירח. עדינה עזרנו רחמך ונעזרו חסדיך, אל תתשנו אדוני לנצח. אין הם יודו ויברכו וישבחו ויפארו וירוממו ויעריצו. בכל ברך לך תפאר, בכל קומה לפניך תשתחווה, בכל קרב אוכל קל עצמותי טובה, מי כמוך, נציל עני מחזק. שמיים בארץ, נעלכו נשבחו נברכו נברך את שם קודשך כאמור, לדוד ברכי נפשי את אדוני, וכל קרבה את שם קודשו. האל בתעצומות עוזך, הגדול בכבוד שמך, הגיבור הנצח והנורא בנורותיך, המלך היושב על כסרם ונישא, שוכן על מרום וקדוש שמו, וכתוב רננו צדיקים באדוני, לישרים נבע תהילה. ובדברי צדיקים תתפרח, ובלשון חסידים תתרומם, ובקרב קדושים תתקדש. שכן חובת כל היצורים לפניך, אדוני אלוהינו לאבותינו אמותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, לעלה ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות. דוד בן ישי עבדך משיחך, ישתבח שמך למלכנו, אל המלך אל אבותינו ולמשל הנצח, גדולה, גבורה, תהילה, תפארת, קדושה. ברכות ודום אתה ועד עולם, ברכת אדוני אל מלך הטוב ותשבחות, אל הודות אדוני נפלאות, הבוחר בשירי זמרה, מלך מלכי העולמים. אמן.
ויתקדש ויתקדש שם רבה בעלמא נברא כרעותה וימליך מלכותה וחייכון וביום יחון וחיי לכל בית ישראל ועגלה ובזמן קריב ויורו אמן יהי שם רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה יברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה דקודשא בריחו אלא מן כל ברכתה שירתה תושבחתה ונחמתה למלן בעלמא ואמרו אמן ברכו on page 149 ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני מבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל. We continue now in the middle of page 152, page 342 in the middle of the page in שים שלום. עמי לארץ ולעד רחמים תום אחד ורחמך בראשית מעלה ומעשיך אדוני כולם בכל מעשית ונתקניכם בלכם ולומם לבדו ולעד משום ברמה אל ברוך גדול ליחים זו רחמת ובצל כבוד תשמעו ונתתן זאתי זו פינות תתברך אדוני אלוהינו על כל שבע מעשה ידיך ועל מאורי אור שעשית יפרוך הסלע תתברך צורנו מלכנו כולם אהובים, כולם מרורים, כולם גיבורים וכולם עושים בהמה וביראה רצון קונם וכולם פותחים את פיהם בקדושה ותורה בשירה ובזמרה ומברכים ומשבחים ומפארים ומעריצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך הגדול הגיבור והנורא קדוש הוא וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה ונימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות ולא כל הארץ כבודו והאופנים והחיות הקודש ברעש גדול מנסים נמרת צרפים נמרתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו לאל ברוך נימות תיתנו למלך החי וקיים המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית כאמור לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות אבא רבה הבוכה בעמו ישראל באהבה.
ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם נאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. וים שמות ששמות לפני שירים. ויבדל בכל לבב בכל נפשי אדוני אלוהיכם אמן. ולמען והוא בחייבים למען בנחים ולא לבדים תוקם קובל וטובה ולמען זה מועד. אמת אלוהי עולם מלכין את צור יעקב מגן אישנו לדור ודור קיים ושמו קיים וחיסון האחרון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת ודבריו חיים וקיימים נאמנים ונחמדים לעד עולמים. על אבותינו עלינו על בנינו כבודו נוצר ישראל עבדיך. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ולא אבותינו אמותינו על כן מלך אבותינו גואלנו גואל אמותינו יוצרנו צור ישועתנו פודנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו מעולם מגן מושיע. כל בהורים וניסן גנדו על ונור משפיע ולגי ומוציא הסירים פודה ענבים ועוזר אל הרב הרבים ועונה לעמו שמה מלמד תהילות לאל עליון ברוך הוא ובורא משה ומרים ובני ישראל לך אנו שירה ושמחה רבה וכולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בכל נורא תהילות ספר נורא תהילות ספר שירה חדשה שמחו נעולים לשמך הצפת הים יאללה וחתולה הורדו והילכו ויאמרו אדוני אלוהינו לעולם ועד יננה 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 ישראל, קומה בעזרת ישראל, ובדחילו מחבלה בישראל, גואלנו, אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. Midah is on page 306, 366 in Sim Shalom.
Eloi Abraham, Eloi Yitzchak, Eloi Yaakov, Eloi Sarah, Eloi Rivka, Eloi Rachel, Eloi Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor והנורא, El Elyon, גומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו ואהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני מחיים איתי מטה, רב להושיע מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו, ישנה עפר, מי כמוך בעל גבורות, ומידו מלך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישוע, ולמען אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב היה נביאך, וכזלת ואמר. קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול וחזק משמיעים קול, מן השיאים והשרפים נאמתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי, מתי תמלוך בציון בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים עירך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו למוש לעולם ועד, כי המלך הטוב וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
With Hallel, page 316, 318, Sim Shalom. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu likro et ha'aleh. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu likro et ha'aleh. Hallelujah. מזרח שמש עד מבוא מהולל שם אדוני למען כל אלוהים אדוני שמיים כבודו כי מימי עפר דל מהשפות ירים אביון להושיבים נדיבים נדיבי עמו מושיבי עקר את הבית הם הבנים שמחה הללויה בית ישראל ממצרים בית יעקב מעמלואל הייתה יהודה לקודשו ישראל מה שלא קר היה רעב היה נוז הירדן ניסו לאחור שמחתם קראו לחסדך לעמיתך למה יאמרו הגויים עלינו פה להם ולא ידברו להם ישראל לבטח באדוני עזרם ומגינם הוא בית אהרון ביטחו באדוני עזרם ומגינם הוא יראה
יברך את בית ישראל, יברך את בית אהרון, יברך יראה אדוני, הקטנים הם גדולים, יוסף אדוני עליכם, עליכם ועל בניכם, ברוכים אתם אדוני, עושה שמיים וארץ, השמיים שמיים לאדוני, והארץ נתנים בידם, לא המתים הללויה, ולא כל יותר תרומה, ואנחנו נברך יה, ואתה ועד עולם, ואתה ועד עולם, הללויה. אהבתי כי ישמע אדוני את קולי תחנוני, כי ייטע אוזנו לי ויאמר יקרא. שרה ויגון נמצא בשם אדוני יקרא, אנא אדוני מלאת נפשי, חנונה מצדי ואלוהים מלכים שומע פתרים אדוני דלות ויושיע. שובי נפשי למנוחייך, כי אדוני גמל עלייך. האמנתי כי אדבר, אני עניתי מאוד, אני אמרתי בחופזי, כל אדם כזה משיב לאדוני, כל תגמולו היא עלי כוס ישועות. מי עבדך בן עמתך, פיתחת ומסתירי נדרי לאדוני השלם, נגדנה לכל עמוד, נדרי בחצרות, בית אדוני בתוכך ירושלים, הללויה. שבחו כל האומים, איי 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 כי גבר עלינו חסדו באמת אדוני לעולם, הללויה. הודו לאדוני כי איתו, כי לעולם חסדו,
אדוני לי בעוזרי ואני ארבה שונאי תורה כי יחיה ועשה פיתחו לי שערי צדק אהבובה מודיה זה השער אדוני צדיקים יבואו בו לך כי עניתני ותהי לי ישועה לך כי עניתני ותהי לי הצליחנה, אדוני הצליחנה. ברוך הבא בשם אדוני ברכנו מבית אדוני, אל אדוני ויער לנו, מסלוחן בעותים על חנות המזבח. אלי אתה ועודך, אלוהי ארוממך.
אתה אדוני מהולל התשפחות. You may be seated. Kaddish Shalem, page 321. יתקדש ויתקדש שמר הבא זירח קרצה ועמך מלכותי בחיי חונים ומחונים בחיי דחו בית ישראל בגלה בזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך יעלם עולם ועלמיה ברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו אלא מן כל ברכתה שילתה תושבחתה ונחמתה דמילת בעלמה ואמרו אמן. יתקבץ צורכנו ועתרון דרכו ישראל קודם המוני וישמעיה ואמרו אמן. אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום. והכל יושבי תבל ואמרו אמן. Continue with the Torah service for Yom Tov, which can be found on page 322 or on page 394 if you're using the Sim Shalom. En kamocha Elohim Adonai ve'en k'masecha מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך כל דור ודור. אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום. ויהי בנסוע הארון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה מציון תצא ורב חסד באמת נוצר חסד לאלפים נושא עוון ופשע וחטא ונקה. אדוני אדוני אל רחום וחנון ארך אפיים ורב חסד באמת נוצר חסד לאלפים נושא עוון ופשע וחטא ונקה. אדוני אדוני רחום וחנון ארך חיים ורב חסד באמת נוצר חסד לאלפים נושא עוון ופשע וחטא
Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Gadelu Adonai iti, uneromema Shemo yachdav. Lecha Adonai. Rabba ne'ima, Torah temima. Rabba ne'ima, Torah temima. Peti machkima, peti machkima. Ayin re'ia, shoresh shira, לכבוד התורה, השורש שירה, לכבוד התורה, מפת יקרה, זכה וברה, זכה וברה, mipaz yekara, zaka ubara, zaka ubara. You may be seated. The reading for this second day of Pesach is a familiar reading. It's the reading of every Chag, Sukkot, both days of Sukkot. And second day of Pesach, from Parshat HaOmer, page 723. Just a couple of thoughts about the Sefirat HaOmer, which is indicated in this section, which goes throughout the entire calendar of the year, beginning, of course, all the holidays, beginning with Shabbat. And then it has a section here which is instructs about the counting of the Omer, which we started last night. If you forgot to count last night, you can still count today without the bracha, and then continue from now on every night with a bracha. So, what do you make of this? We never had this conversation. I had the conversation with Felicia many times, with Marcelo many times. Like we never had the year. conversation together about Sefirat HaOmer. We started a little bit last year, I think, but we didn't get to have a kahal here, so it's a little bit different. The Sefirat HaOmer,
I think that each year it feels a little bit different going into it. You can get closer. Thanks, Roly. Each year it feels a little bit different going into it, and it's not a custom that I actually grew up doing. It was something that came later in life, and there's something very powerful about being so in the present and so aware of time. And I think especially over the past few years when time has felt in a lot of ways, it seems like it's hard to tell where we are and what time it is and the environment, and also just with the pandemic of being in and out and not in community and not living in a rhythm, that this brings us back into a specific rhythm. So there's something with the counting that I've found incredibly grounding and also a little anxiety producing as somebody who you really want to remember. And I've shared this here before, but the ways of remembering, I like to write it on my bathroom mirror as a question. Did you remember to count tonight? So it's a way of a reminder of doing a mitzvah. And I think some of the idea of saying it with a blessing and trying to keep in it and keep a part of it is also something that spiritually pushes me a little bit as someone who, I don't feel like I'm always someone who follows things through. Like if I don't really watch television shows because I don't really follow them through. And so this is a good spiritual push for me in that direction. And then the other side of it, I think that feels so beautiful and so exciting is that we're counting up to receiving Torah. And how do we do that in a spiritual way? We work on ourselves and we think about ourselves. And so each week is connected to a different midah, a different character trait, and the relationship between these different character traits as well. And thinking about that as a vehicle to being in relationship with Torah and a relationship with God and revelation, and remembering that, yes, within the counting, it's important, but it's a vehicle to get somewhere else. That this is not what it's all about. And what we're doing is that we're working on ourselves in order to be in that deep relationship with community at Sinai, and then of course with the divine. So trying to hold on to not only the counting piece, but where is it bringing us and what is it trying to do as a larger spiritual practice also in life, of thinking of how does halakha play a role in my life, and not getting stuck in always feeling like this is the end, that this is really a means to an end, and reminding myself that that's the point that it's playing in my life. Beautiful, beautiful. What about for you? Well, I was thinking this year in particular about the teaching of Rav Soloveitchik that says that the beginning, and I mentioned it a couple of weeks ago in Shabbat HaChodesh, that the first mitzvah that the Israelites are given, it's still in Mitzrayim. The first mitzvah is to indicate this is the beginning of the months. In other words, that there's a calendar, that there's a time that not needs to be counted and followed. And the slaves' lives where time was indistinct. One day was exactly the same as the previous day, and the next day there was no distinction. There was nothing different from one day to the next. And they were not in control of their time. The control was on the hands of the taskmasters and Pharaoh, ultimately. And so the first sign of freedom was the ability to own your own time. This is what Rav Soloveitchik says. The ability to control and to be a master of your own time is a sign of freedom. To know that one moment is different than the next. To know that you may miss something if you don't take action. And all these things are a part of freedom and responsibility and all those things. And Sefirat HaOmer is very much an expression of that. It begins right at Pesach. Second night of Pesach, we begin counting, and each day is different than the previous day. Each day has a special quality. It's not the same day. It's not like yesterday and like tomorrow. And to be able to hold that notion that every day is different. We were talking about this before. Becca just told me that Jeremy, her husband, gave her a present of a HaOmer counter. And this HaOmer counter has every day is different. And then we went and we looked at the beautiful piece that is here in the gallery on the other side of the link. This piece of art by Toby Kahn. I don't know how many of you have seen it. It's outside of the chapel. It's on the wall outside of the chapel. And it has pieces, 49
distinct pieces. Each piece, they all look alike, but they're all different. Every one is shaped differently. And you have to look at it before you leave today. And each day we remove the piece that pertains to that day. We put it on top of it's like a box. But each day is different. And here we count 49 days. Each day is different to indicate that sense that freedom is about savoring each day as different. And also each day has a different responsibility. And as you said, a specific spiritual work that must be accomplished on that particular day to refine a midah. That's number one. And the number two thing I connect to what you said, we're working towards something. Slaves don't work towards anything. They work for their master, but they themselves are not working towards anything. They're not anticipating anything. You can't anticipate a day which is going to be the same as the previous day, filled with oppression, with working for somebody else. So the anticipation, the working towards, to take on that responsibility, working towards something, in particular here, working to preparing, receiving the Torah, is also a great sign of freedom. And it's just freedom, as we said many times, is not just freedom from, it's freedom for. It's not just being free to do whatever you want. It's not just freedom from Mitzrayim so that you can just do whatever you want. We're not here to do whatever we want. We are free to serve God. Us Jews, to follow in the path of Torah, there's a purpose, there's a meaning, there's something that we're preparing, we're free for. So as you're speaking, two other thoughts that are coming to mind, which are their intention, actually, as we're counting, is one is the idea that we're counting toward, but we have a practice and a tradition of never saying the next day until we say the blessing that night. So there's a lot about being in the present while we're still looking toward the future. So this not getting so caught up in what we're counting toward that we're losing sight of what's happening around us, that we're not, I feel like in our society, we are always, what's next, what's next, what's next. We do have an idea of where we're going, but we also want to say we're not guessing what's next, what's tomorrow. Right. We're in the now and we're here. And that's indicated by the fact that we say the bracha each single day. You know, you could say Sefirat HaOmer is a mitzvah that begins last night, second night of Pesach, and then concludes the night before Shavuot, the day before Shavuot. You could say it's one mitzvah, so you say one bracha at the beginning, and that covers the entire Sefirat HaOmer. But no, the practice is that we say a bracha every single day for that particular day, because the mitzvah is to count each day. There was actually a discussion. Should we say one bracha at the beginning that covers all the Sefirat HaOmer? What if you say the bracha in the beginning and then you miss a couple of days? You haven't fulfilled it. So you say a bracha each single day to indicate this precisely, this notion that we are in this moment. In this moment. There's also in our Seder, this came up, which is a really beautiful connection to this thought as well. The question came up the first night in our Seder of, why do we make the bracha on the cup of wine each time we drink? Traditionally, if you have a meal, you say Berei Pri Hagafen once, and it covers you for the entire time. And so it would make sense in the Seder. You would say Berei Pri Hagafen that first time, and I know that there are traditions in the Sephardic tradition, they actually don't say it every time they're drinking from the cup. But in the Ashkenazi tradition, we say the blessing 4 different times. We say 2. And the question that was looked up, my mom said that she found one of the answers was that we would say the blessing before at the very beginning, and then it would make sense to say it a second time after we say Birkat HaMazon. But it's really that second one and that fourth one that are in question. And the answer that she found, which I thought was so beautiful, was that we go through the journey. You make a new blessing if you're eating something and then you change locations or you end up in a new space and you change the meal, meaning there's a time has gone by, you make a new blessing. And we say the first cup of wine before when we're still in Egypt, and then we go through all of Magid, and we've gone through a journey. And the blessing itself
indicates that we are in a different place, Yeah. that we're no longer in the same meal, that we're no longer in that place. And then the fourth one indicates that spiritual journey that we've taken. And there's something beautiful about thinking about Sefirat HaOmer. Each day we make that blessing, we're saying, I'm no longer the person I was yesterday. Beautiful. I'm making this spiritual journey toward Torah, toward revelation, toward what it is that I hope to be and who I want to be. And that each day we're recognizing that in the bracha that we make in Sefirat HaOmer. Beautiful. So just a practicality for those who have not yet stepped into this practice. We invite you to do so. It's really very beautiful to complete the counting. But you have to remember to do it each night. So the way we do it is we have to wait until it's dark. That's why we can't do it when we do Mincha and Arvit together, because it's on Zoom, because it's a little early. It's still not dark. You have to wait until it's dark outside, 3 stars. And then there's a little kavanah. I think in Lev Shalem there is something also in Sim Shalom, but I think in Lev Shalem there's a little bit more of explanations. And then you say a bracha, the corresponding bracha, and then you count that particular day. It's all in the Siddur. And then if you forget to do it on a particular night, you remember during the day, you can still count that day without a blessing. And then you resume the counting with a blessing each night. If you forget to count one entire day, then you can continue to count without the bracha, just to indicate that you haven't fulfilled the mitzvah in its fullness. Continue to count without bracha until the end. And each week, as Becca indicated, has a different quality. Each day, different quality. All of this explanation is in Lev Shalem. Ron? So you should do it before. You should do it. The practice is to do a mitzvah as soon as it is possible. As soon as the time comes to do a mitzvah, you should fulfill the mitzvah. In other words, as soon as it is dark, you should do this mitzvah. Yes, Simon Jacobson, beautiful, great. Or they had it in the past. It's a little booklet that has each day. They tell you, he tells you, Rabbi Jacobson, the particular specific quality or character trait that is associated with each day, and it has a series of questions for reflection and for spiritual work. Simon Jacobson, Counting the HaOmer. And there are applications, by the way, you can put in your phone. After Hag tonight, you can put an application on your phone. All very easy today with the application. I also have my high school, actually, you can sign up and they'll send you reminder emails and texts. Maybe it's something we can get on as a community. I love it. So every year I get emails and texts from my high school to remember to count. Because this mitzvah requires such care and such sense of responsibility that in order to do it, because it's a Sheva Shabbatot Temimot Tihen, you have to do 7 complete weeks, 49 days, complete. It has to be full. And if you miss one, it's no longer full. So you can still continue to count for the sake of, it's not like you abandon completely, but you no longer have the benefit or you're no longer, in a sense, worthy of saying the bracha because you've missed. And I think there's something to be said about the attempt or the effort that one has to make to make things full, complete, as perfect as we can. And so, it's really taking that responsibility for the mitzvah. Yes. All right. Shall we, Lizzie? Shall we go to the Torah reading? Is on page 723.
beginning on verse 26. I hadn't seen you in a while. I asked about you. They said, no, she read here a couple of weeks ago. Everybody okay? ויעזור ויגן ויושיע לכל העושים בו ונאמר אמן. כל הבו גודל לאלוהינו תנו כבוד לתורה תעמוד שרה בת בתיה ודוד לילה ראשונה וראשונה נתן תורה לעמו ישראל בקדושתו ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם עם כולכם היום. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Amen. Vayedaber Adonai el Moshe lemor, shoro kesef oez ki yivaled, v'haya shivat yamim tachat imo, umiyom hashmini v'hala, yeratzeh lekorbani shel Adonai, v'shor oseh oto v'et beno lo tishchetu b'yom echad, כי תזבחו זבח תודה לאדוני, לרצונכם תזבחו. ביום ההוא יאכל לא תותירו ממנו עד בוקר אני אדוני. ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם, אני אדוני. ולא תחללו את שם קודשי, ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני אדוני מקדישכם. המוציא אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים, אני אדוני. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, מועדי אדוני אשר תקראו אותם מקראי קודש, אליהם מועדי, 6 ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון מקרא קודש כל מלאכה לא תעשו, שבת היא לאדוני בכל מושבותיכם. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Natan Lanu Torat Emet V'chayei Olam Nata B'tochenu Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה, may the one who blessed our ancestors bless our beloved Susan who has ascended today to honor God and the Torah and the Shabbat, and not the Shabbat but Pesach, and to thank God, but you honor the Shabbat too, but not today. And Pesach, that was yesterday. To thank God for all the blessings that God has bestowed upon you from the day of your birth until now, in which you have a birthday. When is your birthday? Today. Mazal Tov. Mazal Tov. May God protect you from all disease and illness and bless you with long life, filled with good health and love and mitzvot and community. May you and Bob continue on this journey together for many years of partnership and love. May you be connected as you have for so many years to this community. We have enjoyed your presence. You have enriched this community so much for so many years. Maybe you'll be blessed with success in everything good that you do. And let us say, Amen. Amen. Mazal tov. Mazal tov. יעמוד את פסח שמעון בן יוסף לב לעלייה השנייה. Baruch es Adonai Baruch. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'nasan Lanu Es Torato. Baruch Atah Adonai Nosein HaTorah. Amen. אלה מועדי אדוני מקראי קודש,
אשר תקראו אותם במועדם בחודש הראשון, ב14 לחודש בין 40 פסח לאדוני, וב15 יום לחודש הזה חג המצות לאדוני, 7 ימים מצות תאכלו. ביום הראשון מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, והקרבתם אישה לאדוני 7 ימים. ביום השביעי מקרא קודש, כל מלאכת עבודה לא תעשו. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, וקצרתם את קצירה, והבאתם את עומר ראשית קצירכם אל הכהן, והניף את העומר לפני אדוני לרצונכם. ממחרת השבת יניפנו הכהן, ועשיתם ביום הניפכם את העומר כבש תמים בין שנתו לעולה לאדוני, ומנחתו 2 עשרונים סולת בלולב השמן, ישל אדוני ריח ניחוח, ונזכו יין רביעי טעין, ולחם וקלי וחרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה, עד הביאכם את קורבן אלוהיכם חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai nosein haTorah. Amen. Good to see you. Okay. Hag Sameah. Good to see you. Good to see you. 10 million. יעמדו משה יהודה בן אברהם צבי ומלכה אריאלה בת משה יהודה ודבורה, ובינה רחל בת מלכה אריאלה ואליהו לעלייה שלישית. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום הביאכם את עומר התנופה, 7 שבתות תמימות תהיינה, עד ממחרת השבת השביעית תספרו 50 יום, והקרבתם מנחה חדשה לאדוני. ממושבותיכם תביאו לכם תנופה, 2 2 עשרונים סולת תהיינה, חמץ תאפנה ביקורים לאדוני. והקרבתם על הלחם 7 כבשים תמימים בני שנה, ופר בן בקר 1 ואלים 2 יהיו עולה לאדוני, ומנחתם ונזקיהם ישרח ניחוח לאדוני. ועשיתם סריזים 1 לחטאת, ו2 כבשים בני שנה לזבח של עמים, והניף הכהן אותם על לחם הביקורים תנופה לפני אדוני, על 2 כבשים קודש יהיו לאדוני לכהן. וקראתם בעצם היום הזה מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, חוקת עולם בכל מושבותיכם לדורותיכם, ובקוצריכם את קציר ארצכם לא תכלה
ועד צדך בקוצרך, ולקט קצירך לא תלקט, לעני ולגר תעזוב אותם, אני אדוני אלוהיכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. חג שמח. חג שמח. יעמדו חיים אברהם בן אהרון ועליה ברכה בצרה לעלייה הרביעית. Amen. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, בחודש השביעי באחד לחודש יהיה לכם שבתון, זיכרון תורה, מקרא קודש. כל מלאכת עבודה לא תעשו, והקרבתם אישה לאדוני. וידבר אדוני אל משה לאמור, בעשור לחודש השביעי הזה יום הכיפורים הוא, מקרא קודש יהיה לכם, ועיניתם את נפשותיכם, והקרבתם אישה לאדוני. וכל מלאכה לא תעשו בעצם היום הזה, כי יום כיפורים הוא, לכפר עליכם לפני אדוני אלוהיכם. כי כל הנפש אשר לא תעונה בעצם היום הזה, ונכרתה מימיה, וכל הנפש אשר תעשה כל מלאכה בעצם היום הזה, והעבדתי את הנפש ההיא מקרב עמה. כל מלאכה לא תעשו, חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם. שבת, שבתון הוא לכם, ועיניתם את נפשותיכם, בתשעה לחודש בערב, מערב עד ערב, תשבתו שבתכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. תעמוד זלדה בת יעקב אלילה לעלייה החמישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו.
Baruch atah Adonai, noten haTorah. Amen. Beautiful. Amen. Vaydaber Adonai el Moshe lemor, daber el bnei Yisrael lemor, b'chamisha asar yom lachodesh hashvi hazeh chag hasukot shivat yamim l'Adonai bayom harishon mikra kodesh kol melechet avodah lo ta'asu shivat yamim takrivu isha l'Adonai bayom hashmini mikra kodesh yehiye lachem v'hikraftem isha l'Adonai atzeret hi kol melechet avodah lo ta'asu ele moadei Adonai asher tikru otam mikrai kodesh lehakriv isha l'Adonai Ola umencha zevach unsachim devayom biyomo milvad shabtot Adonai umilvad matnotechem umilvad kol nidrehem umilvad kol nevotechem asher titnu l'Adonai b'chamisha asar yom l'chodesh hashvi'i ba'ospechem et tuat ha'oretz tachogu et chag Adonai shivat yamim bayom harishon shabbaton ubayom hashmini shabbaton ulkachtem lachem bayom harishon pri etz hada kapot temarim va'anaf etz avot ve'avei nachal usmachtem lifnei Adonai Elohechem shivat yamim v'chagotem oto chag l'Adonai shivat yamim bashana chukat olam l'dorotechem b'chodesh hashvi'i tachogu oto basukot teshvu shivat yamim kol ha'ezrach b'Yisrael yeshvu basukot leman yedu dorotechem ki basukot Hoshafti et bnei Yisrael, b'hotzi'i otam me'eretz Mitzrayim, ani Adonai Elohechem, vaydaber Moshe et moadei Adonai el bnei Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, V'chayei olam nata b'tochenu, Baruch atah Adonai, noten haTorah. Amen. We're going to now say Misheberach. For those who are ill, please rise and add the names of those in need of healing when I pause. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה יברך וירפא את החולים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים. חזק את ידי העוסקים בצורכיהם, יום טוב ומלזרוק, ורפואה שלמה קרובה לבוא השתבח עליו בזמן קריב, וכן יהי רצון ונאמר אמן. ופצירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. ופצירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. את ראשי שולח חלשי, ותן כוח לנפשי. את ראשי שולח חלשי, ותן כוח לנפשי. קדיש. יתקדש ויתקדש שמי רבה, ועמד יברך ירצה, והמליך מלכותה בחייך נו, ויאמר כאן, וחיי זכו בית
Vitroma Minase, Vitadar, Vitala, Vitala, Shmetikusha Brechu, Leila Min Koberchata, Veshirata, Tush Bechata Venechemata, Tamiram Belma, Dimru, Amen. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת הספר הראשון, וזאת התורה אשר שם משה לפני You may now be seated. The reading from the second Sefer Torah is found in Chumash Etz Chaim, page 931. תעמוד אהובה רחל בת דניאל חיים ואתה מפטירה. Last line on page 931. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ובחודש הראשון ב14 יום לחודש פסח לאדוני, וב15 יום לחודש הזה חג שבעת ימים בצותי החל. ביום הראשון מקרא קודש, כל מלאכת עבודה לא תעשו. והקרבתם אישה לאדוני פרים לבקר, שניים ועיל אחד, ושבעה כבשים בני שנה תמימים יהיו לכם. ומנחתם סולת פלולב ושמן 13 עשרונים לפר, ושני עשרונים לעיל תעשו. יסרון תעשה לכבש האחד לשבעת הכבשים, ושעיר חטאת אחד לכפר עליכם. מלבד עולת הבוקר אשר לרלת התמיד תעשו את אלה. כאלה תעשו ליום שבעת ימים לכם. אישי ריח ניחוח לאדוני על עולת התמיד יעשה ונזכור. וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת הספר השני. Please rise. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל ביד אדוני ביד משה. A good thing we can count on Taylor to raise the Sefer Torah. Please be seated. Now Harriet will chant the Haftarah found on page 1304. 1304 Netz Chaim.
מדבר בנביאים טובים ורצה ודבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. וישלח המלך ויאספו אליו כל זקני יהודה וירושלים. ויעל המלך בית אדוני וכל איש יהודה וכל יושבי ירושלים איתו והכהנים והנביאים וכל העם מקטון ועד גדול ויקרא באוזניהם את כל דברי ספר הברית הנמצא בבית אדוני. ויעמוד המלך על העמוד ויכרות את ברית לפני אדוני ללכת אחר אדוני ולשמור מצוותיו ואת עדותיו ואת חוקותיו בכל לב ובכל נפש להקים את דברי הברית הזאת הכתובים על הספר הזה. ויעמוד כל העם בברית. ויצב המלך את חלקיהו הכהן הגדול ואת כהני המשנה ואת שומרי הסף להוציא מחל אדוני את כל הכלים העשויים לבעל ולאשרה ולכל צבא השמיים וישרפים מחוץ לירושלים בשדמות קדרון ונשא את עפרם בית אל והשבית את הכמרים אשר נתנו מלכי יהודה ויקטר בבמות בערי יהודה ומסיבי ירושלים ואת המקטרים לבעל לשמש ולירח ולמזלות ולכל צבא השמיים. ויוצא את האשרה מבית אדוני מחוץ לירושלים אל נחל קדרון וישרוף אותו בנחל קדרון וידק לעפר וישליך את עפרה על קבר בני העם ויטוץ את בתי הקדשים אשר בבית אדוני אשר אנשים הורגות שם בתים לאשרה ויביא את כל הכהנים מערי יהודה ויטמא את הבמות אשר כתרו שמה הכהנים מגבעת באר שבה ונתת את במות השערים אשר פתח שער יהושע שר העיר אשר על סמול איש בשער העיר אך לא יעלו כהני הבמות
אל מזבח אדוני בירושלים, כי אם אכלו מצות בתוך אחיהם. ויצב המלך את כל העם לאמור, עשו פסח לאדוני אלוהיכם, ככתוב על ספר הברית הזה, כי לא נעשה כפסח הזה מימי השופטים אשר שבתו את ישראל וכל ימי מלכי ישראל ומלכי יהודה, כי אם ב18 שנה למלך יאשיהו נעשה הפסח הזה לאדוני בירושלים, וגם את העופות ואת הידונים ואת הטרפים ואת הגילולים ואת כל השיקוצים אשר נראו בארץ יהודה ובירושלים ביאר יאשיהו, למען הקים את דברי התורה הכתובים על הספר אשר מצא חלקיהו הכהן בית אדוני, וכמוהו לא היה לפניו מלך אשר שב אל אדוני בכל לבבו ובכל נפשו ובכל מאודו ככל תורת משה, ואחריו לא קם כמוהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, הילד נאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם, כי על מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו. כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל נביאים ועל יום חג המצות הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו, לששון ולשמחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך. יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים. יישר כוח.
HaOmer service, putting away our Torah, which you can find on page 422 in the Sim Shalom or 340 in the Lev Shalom. יהללו את שם אדוני, כי נזכר שמו לבדו, הודו עליהם שמיים, וירם כרים לים, תהילה לכל עשייתיו, לבני ישראל עם קרובו, הללויה, הללויה, לדוד מזמור, לאדוני הארץ ומלואה, תבל ויוש ובאקיהו, על ימים יסדה ועל נהרות תכונניה, מי יעלה בהר אדוני ומי יקום בתקוף קודשו, נקי כפיים ולבב, אשר לא נשא לשם נפשי, ולא מי שבא למרמה, נישא ברחם את אדוני, וצדקה באלוהי, ישעוז את דור דור ישר, מבקשי פניך יעקב סלע, שאו שרים לשם, והיא נשאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד, מי זה מלך הכבוד? אדוני עזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה, שאו שרים לשם, וזבו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד, מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני צבאות, הוא מלך הכבוד סלם. עץ חיים היא, למחזיקים בה, Continue with the Musaf service, which can be found on page 342 or 428. יתקדל ויתקדש שם רבה, ועלמא דברה כרבותי וימליך מלכותי, וחי יכולו ביום יכון, ובחיי לכל בית ישראל, בעלה ובזמן קריב, ואמרו אמן, יש מרבה מברך, לעולם ולעלמא יתפרח וישתבח, ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתנדר ויתעלה ויתעלל, שמן לקודשה בריחו, ולעמים כל מלאכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, למירת בעלמה ואמרו אמן. Continue with the Musaf Festival Amidah, page 343. ברוך אתה אדוני אלוהינו, ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון,
גומל חסדים טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. מלך עוזר מושיע ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים איתי מטרה והושיע מוריד אתה. מחלקל חיים וחסד, מחיים איתי מרחמים רבים. סומך נופלים מרופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו גשני עפר. מי כמוך בגבורות ומי דומה לך, מלך ממית מחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיי המתים. ברוך אתה אדוני בחיי המתים. נריצך ונקדישך כסוציא שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך וכרזה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ, כבודו כבודו מלא עולם, משרתיו שואלים זה לזה, איה מקום כבודו לעומתם. ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו הוא יפעל ברחמים, ויחונם המייחדים שמו ערב בבוקר בכל יום תמיד. פעמיים פעבה שמה אומרים, שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדיר אדירנו, אדוני אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור. הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושפחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד. כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
מבין הגויים, page 347, ונפוצותינו כאן, מירכתי הארץ, page 347 in the middle, וקרב בזורנו, מבין הגויים, ונפוצותינו כאן, מירכתי הארץ, הנה נה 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 Continue with a full Kaddish, which can be found on page 203 in the Lev Shalom, or page 506, I believe, somewhere around there in the Sim Shalom. יתקדל ויתקדש שם רבה, ועלמא דברה קראותי וימליך מלכותי וחייכון וביומכון וחדר בית ישראל וערה וזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברה לעלה ולמאיה יתברך וישבח ויתפאר ויתרומה מנעשה ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי נפשה ברכו לאמין כל ברכת ושירת תשבחת ונחמת דמירם בעלמא ויאמרו אמן. תתקבל צלותון ואותון לכל ישראל קודם ונשמע ואמרו אמן. אמן. יהי שלום הרב מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו You may be seated. We continue with Ein Keloheinu, page 508 in the Sim Shalom, 204 in the Lav Shalom. Ein Keloheinu, Ein Kadonenu, Ein Kemakenu, Ein Kemoshienu, Michelohenu, Michadonenu, Michemakenu, Michemoshienu, Nodel Elohenu, Nodel Adonenu, Nodel יוצר בראשית שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל עמונם ואנחנו חיים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. על ורץ מתחת לנוד. ולכבוד שמך יקר ייתן.
ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We invite those who are in mourning or marking your site to remain standing, and those on Zoom to unmute as we say Mourner's Kaddish together, page 207 or page 512. יתגדל ויתקדש שמי רבה, אמן. ועלמד יברח פירותי והמליך מלכותי, בחייכון וביומייכון ובחיי כל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם וינשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קדושה ברכו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תאמירם בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Hag Sameah to everyone. We made it, day 2. I hope everyone is feeling awake and inspired and ready to go into the rest of Chag and then into Chol HaMoed. And we are just reminding everyone that when we're in this space, and we're very grateful to all who are in this space now, that we are masking until further notice. We want to make sure that everybody stays as safe as possible, and watching the numbers increase on the Upper West Side. We here on the BJ campus will be masked again until further notice, as we're watching all of the numbers with everything unfolding. And a reminder that we'll be back together again this evening at 8:30 on Zoom for Aravit and Havdalah as a Motzei Chag. So we look forward. And you can do Sefirat HaOmer. And you can count, reminding everyone that last night was the first night. Last night was the first night, so if you didn't count last night, you can still do it right now without the blessing and then continue this evening. It's an exciting time, and we look forward to it. And a reminder that for us, we are going to be, for all of Chol HaMoed, we will be together in person in the sanctuary for our tefillah in the morning. So at 8 a.m. each morning, we'll be reading Torah together. We have the opportunity to say Hallel each day, and we look forward to that. And we ask all who are in New York City or who are traveling through or might find your way here to join us. We would love to have you here in person for Minyan, and of course, we'll always be virtual as well. And in the evenings, we'll be meeting at 6:30 virtually on Zoom and continue our learning of Perkei Avot as we continue to count the HaOmer and go through this period. And the other piece that I wanted to mention is that we're going onto a journey together, not only toward receiving the Torah in Shavuot, but as a community, we are going Sinai bound. We will be making a community covenant, and we can't wait to hear your voices. A big part of this will be that each week, using the learning that we're doing in Perkei Avot, the teachings of our sages, we will have questions that are posed about our values as a community, who we are, who we want to be, who we strive to be, and we will put all of that together into a covenant. And we want, once again, to hear voices of all ages and from all different places in life and experiences. And so we really are excited about that journey that will be coming ahead for us in the coming weeks. Anything else? So we have a Shvi Shel Pesach. Great, yes. On the evening, the 7th evening of Pesach, this Thursday evening, we're going to gather here for prayer in the evening, and we are planning to have a community dinner for the first time in a long time, to have the opportunity to have a meal together on the roof, weather permitting, and we're watching the numbers to make sure that it will be safe to do so. It's a catered dinner. You can, after Chag, sign up on the BJ website. We already have about 65, 70 people signed up. And there's going to be an evening of celebration of songs of Pesach, of the 7th day of Pesach, with teachings from Becca, Felicia, and myself, and just a wonderful time to be together. We are going to gather on Friday morning for 9:30 for 7th day of Pesach, Friday night, and the Shabbat morning will be the conclusion of Pesach, the 8th day of Pesach, with the score, of course, on Shabbat morning, a week from yesterday.
Great, so we'll conclude this morning with Adon Olam, page 211. And you can join us. And we'll hopefully bless our children after that as well. Here. I see Yuval. Yuval is here. We're going to do a bracha. They're coming. They're coming. They're coming. Beautiful. It's good. I'm always so excited. I love that Adon Olam. It's a very special one. I learned it last year for the first time here at BJ. It's a Ladino version of Chad Gadya. And I feel it's so exciting that I look forward to it each year, and we get to do it twice. So we get to have like everything. That's the nice part about having 2 days of Chag. So as we wait for our children, we'll invite any children in the sanctuary if you want to come stand with us up here. יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך יישא אדוני פניו אליך וישם Hag Sameah. Let's make Kiddush. Kiddush. Vayeda
ישראל אל בני ישראל לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. לחיים. חג שמח to everyone. מועדים לשמחה. חג שמח.